קיבל תורה מסיני. משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים. ונביאים מסרוה לאנשי כנסת הגדולה, משה קיבל תורה מסיני. משה קיבל תורה מסיני. משה קיבל תורה מסיני. ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים. ונביאים מסרוה לאנשי כנסת הגדולה, משה קיבל תורה מסיני. הוא יפתח ליבנו בתורתו, וישים בליבנו אהבתו. אהבתו ויראתו לעשות את צונו. הוא יפתח ליבנו ותועתו, וישים בליבנו אהבתו. אהבתו ויראתו לעשות את צונו. משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים. ונביאים מסרוה לאנשי כנסת הגדולה, משה קיבל תורה מסיני. הוא יפתח ליבנו בתורתו, וישים בליבנו אהבתו. אהבתו ויראתו לעשות את צונו. הוא יפתח ליבנו ותועתו, וישים ליבנו אהבתו. אהבתו ויראתו לעשות את צונו.